שלום שלום, אנחנו כאן בבדיחות. היום אנחנו נדבר על בדיחות. בדיחות של חיות, קסמים ומלא דברים אחרים. אז הנה נתחיל בבדיחה הראשונה, זה פרק מאוד מיוחד, כי זה הפרק הראשון. מה אמר הפיל לכובע? עכשיו, תעוף לי כובע! או, מה אמר הפיל לכובע? תמות. כן, כן, אנחנו ממש מתחילים. עכשיו, מה אמר מכוער למכוער? אתה מכוער. וכמה זה? מטומטם ועוד מטומטם. אתם יודעים מה זה? אח שלי. טוב, תם הפרק שלנו, תודה רבה.